שלום, אז אנחנו בשיעור הזה נקליט, נראה איך מתקינים ESX, VMware ESX vSphere 5.1. אז בואו נלך פה, זה המסך של ה-vSphere Client. בעיקרון אני מתקין את ה-VMware בתוך vSphere, בתוך vSphere. אם אתם רואים, הסביבה הזאת כבר, אני בתוך vSphere Client, והוא כבר, סביבה שהיא כבר וירטואלית. ולתוכה אני מתקין מכונה וירטואלית שהיא vSphere Client, vSphere Server בעצמה. אתם רואים, יש לי פה שלושה. אנחנו נתקין את ESX, את מה שכתוב ESX 1. בואו נראה את השניים האחרים, שהם כבר מותקנים. אוקיי, אז טוב, זה סיום ההתקנה. בואו נבחר את המכונה השנייה, שנראה איך זה נראה. אחרי שזה עושה את הריבוט, והנה, אז בעיקרון אנחנו רואים פה מאחורה. ככה זה נראה, אתם רואים vSphere, VMware ESXi 5.1, פרטים על הזיכרון, כתובת וכו'. אנחנו נעבור על זה בסוף ההתקנה. אוקיי, אז אנחנו נעבור ל-ESX. ואנחנו נתקין מ-CD-ROM, אז אני הולך connect to host device, נתחיל את המכונה. נכנס לבוט, בוט מנג'ר, בוחר את ה-CD-ROM. בוא נראה אם זה בכלל מאופשר, לפעמים זה לא נתפס. נעשה עוד פעם את החיבור ו-Enter. אוקיי. אז אני רואה שהאינסטולר מעלה את האינסטולר. אוקיי, אז זה ייקח לזה קצת זמן, איזה בערך חצי דקה, דקה, דקה. אז אני לא נסתכל על זה עד שיהפוך, המסך יתהפך למשהו שאפשר יהיה להמשיך, אז אני אעצור את הוידאו בינתיים. אוקיי, אז רציתי להראות איך זה נראה בהמשך, כשזה הפך מסך בערך איזה דקה אחרי שעזבתי אתכם, אז ככה זה נראה. הוא פה טוען את הרבה, ולמעשה זה מבוסס לינוקס מתחת. מי שהוא איש לינוקס, אז הוא רואה את הסרוויסים שהוא מתחיל, כרגע זה המודולים. עוד מעט הוא יתחיל סרוויסים. למעשה הוא מבוסס על לינוקס מתחת. וגם צורת העבודה מאחורה, כשאנחנו נעבוד עם ה... ממשק משתמש, הקליינט, אז הוא יהיה, יתחבר עם SSH, הוא יהיה ממשק שהוא מזכיר מאוד לינוקס. אוקיי, אז בואו נחכה עוד קצת, זה בעיקרון אמור לעלות אחרי שהטעינה, כל המעשה הוא מעלה Live CD של VMware. אוקיי, אני אעצור את הוידאו וכשזה יגיע לזה נקודה חשובה. אוקיי, אז אנחנו כרגע בהתקנה הגענו לשלב הזה שהוא מברך אותנו שהגענו ואנחנו מתקינים את המערכת, מתחילים להתקין את המערכת. פה הוא מבקש פשוט להקיש Enter, אין פה הרבה חוכמה. F11, מי שרוצה לקרוא שיקרא. רגע, עושה סקנינג כמובן, פה הוא מצא את הדיסק. אוקיי, 16 ג'יגה שהגדרתי לו. Enter, US Default, פה סיסמה, סיסמה של הרוט. עכשיו הוא סורק את, את השרת ורואה, למעשה אנחנו פה בתוך מכונה וירטואלית. כמו שאתם רואים. אז הוא עושה סריקה למעשה של החומרה שמתחת, שהחומרה שמתחת היא למעשה וירטואלית. בואו נחכה כמה שניות. סליחה. טוב, אני אעצור את הוידאו, זה בעיקרון כבר אמור להסתיים. אני אעצור כמה שניות, אעצור את הוידאו ואני אחזור כשזה יסיים.
אוקיי, אז לקח לו עוד איזה כמה שניות, ואז אנחנו מקבלים את ה-Error Warnings מסך הזה, במהלך הסריקה שהוא ביצע לחומרה, ואז הוא אומר לנו פה דאג' כי קודם כל זה Warning ולא Error, Error לא היה מאפשר לי להמשיך. אתם רואים פה שאני יכול ללחוץ Continue, ואנחנו רואים שכתוב פה למעשה Warning, וה-Continue אני יכול להמשיך. מה שאנחנו רואים פה, Hardware Virtualization is not feature of the CPU, or is not enabled in the BIOS. מה זה אומר? זה אומר שתוכנת ההתקנה לא זיהתה חומרת CPU מתאימה. שה-CPU, היא לא זיהתה שה-CPU יודע לעבוד במוד של Hardware. עכשיו, כמו שאפשר, כמו שדיברתי בשיעור Overview שהסברתי בפירוט על הנושאים וכל המודס, אז למעשה הוא כרגע הוא צריך לבחור בין כמה מודס, יש לו Hardware, יש לו Binary Translation, אוקיי? אז בואו אנחנו נסתכל מאחורי הקלעים, יש קובץ של מעשה של ה-VMM, שזה השכבה של השכבה שלה, שמנהלת את הווירטואליזציה. אם נלך לסטורג', אני למעשה רוצה לראות את הלוג פייל של המכונה הווירטואלית, שהוא שומר למעשה את הלוג של ה-VMM, כי למעשה יש לנו פה ESX בתוך ESX. אז אני אכנס, אעשה בראוז לפה, ואני מחפש את ה... הנה ESX51. בואו נעשה את זה לפי... מודיפייד. אנחנו רואים שהמודיפייד זה VMware Log, אנחנו נרצה לקרוא אותו, אי אפשר לקרוא אותו עם פישורות, אפשר לעשות דאונלוד, ובואו נעשה דאונלוד לשולחן העבודה, שזה של הווינדוס, נלך לשם ובואו נפתח את זה. פה אפשר לראות הרבה אינפורמציה מעניינת, כרגע מעניין אותי לדעת, סליחה, מה לגבי ההודעה הזאת שקיבלנו. אז אני יכול לראות, יש מה שנקרא Allowed Mods. אוקיי, אז למעשה מה שאנחנו רואים פה, אתם רואים, יש פה מה שנקרא Allowed Mods. זה אומר איזה מודס, אוקיי? איזה מודס המכונה הווירטואלית היא Allowed. זאת אומרת, מבחינת איזה מודים היא יכולה לעבוד. אז יש פה Binary Translation, 32, זה עבור 32 ביט. יש פה Hypervisor, למעשה זה מצב חומרתי, ויש פה Hypervisor ו-MMU. זאת אומרת, יש תמיכה, פה זה CPU, זה מה שקיבלנו את ההודעה השגיאה, שלמעשה הוא טוען שאין לנו כרגע CPU, שעובד במוד הזה של HW ו-HV HV ו-HWMM, שזה למעשה מוד של זה המוד המתקדם יותר, זה ה-Binary Translation, זה תמיכה של CPU מהדור הראשון של הווירטואליזציה שתומך רק הוראות Instruction, וזה מוד שתומך גם CPU וגם memory, וירטואליזציה בתוך ה-CPU. אז אנחנו פה, שאנחנו עשינו re-user requested mode, את המוד הזה, את המקסימלי. אני מבקש את המוד עם CPU, לעבוד עם CPU עם התמיכה המקסימלית. ואיך אנחנו יכולים לראות את זה? אם אני הולך למכונה פה ועושה VM Edit Settings, ובא ל-Options, וכאן אני יכול לראות memory עוד פלאק CPU, לא סליחה לא פה. ואז אתם רואים יש פה כמה מצבי עבודה. אז למעשה אתם רואים שאני בחרתי את המוד הזה. אתה יכול לשים אוטומטיק. אוקיי, והוא היה בוחר אוטומטי, אבל אני ביקשתי ספציפית את המוד הזה, שזה אומר ש-use Intel OMD virtualized instruction set ו-MMU. זאת אומרת שגם תומך את הזיכרון וירטואלי וגם CPU וירטואלי. פה לעומת זאת זה רק האופציה של Hardware וירטואלי וסופטוור
לזיכרון, ופה זה מוד שזה מה שנקרא binary translation. אז אנחנו רואים פה שאני ביקשתי את המוד הזה. בואו נחזור ללוג. אוקיי, guest OS preferred, אתם רואים משמאל לימין. אני מבקש את, כמובן את הטוב ביותר, ואז יורד, יורד, יורד. אוקיי, ואז filtered list למעשה זה אומר מה המוד שנבחר לי. אז אנחנו רואים שנבחר באמת המוד הטוב ביותר. למרות שלצורך העניין, הוא פה מזהיר אותי. היא כנראה שהתוכנת התקנה לא יודעת, היא לא עובדת מול החומרה הישירות, כיוון שאני בתוך, כלוא פה בתוך מכונה וירטואלית, בתוך ה-ESX המקורי. וה-ESX המקורי, אתם לא יכולים לראות את זה, אבל כשהתקנתי את ה-ESX על המכונה עצמה, אז המכונה הפיזית, אז באמת היה צריך לאפשר את זה בביוס, וההודעה הזאת נעלמה. אבל כנראה שבתוכנת התקנה העניין הזה לא, אבל אנחנו רואים שנבחר המוד הרצוי מאחורי הקלעים. אוקיי, אז בואו אנחנו נעשה פה install. פה הוא אומר רק, זה הפאף שמבחינתו, אנחנו נראה סרטונים מאוחרים יותר, זה מולטי פאף, זה כאילו המיקום ב-PCI, המיקום, הכתובת איפה שנמצא האינטרפס של הקונטרולר, שמטפל, שעובד מול הארדיסק למעשה. אז הוא אומר על איפה אני אתקין, תתקין את זה על VMHBA, כמובן MPX, מולטיפאף, הכרטיס הוא VMHBA 1, קונטרולר 0, טארגט 0, לון 0. למעשה, מתקין על ארדיסק בקיצור. אנחנו עושים פה F11, אני אעצור את הוידאו, ייקח לזה איזה דקה, שתיים, ואנחנו נחזור כשזה יסתיים. אוקיי, אז ההתקנה, אנחנו רואים שהסתיימה, ובעיקרון, אני חושב שאפשר להגיד שסיימנו, מה שכן, אתם רואים, אנחנו עובדים פה ב-Evaluation Mode, 60 יום, וצריך להכניס פשוט לייסנסים, לרכוש לייסנסים, אנחנו עובדים עם המוד Enterprise, שנוכל לראות הרבה מאוד פיצ'רים, ונראה איפה הקטע של הלייסנסים, איפה להכניס. אוקיי, אז עכשיו אני אעשה ריבוט, ואז אני רוצה להראות איך זה נראה ה-ESX עצמו, הקונסול שלו, אז אני לוחץ Enter. צריך לא לשכוח להוציא את ה-CD-ROM באמת, שלא ייטען ממנו. אוקיי, אז למעשה עכשיו הוא יוריד את זה. טוב, בואו נחכה. אוקיי, ואז הוא עכשיו עושה איתחול, מעלה את ה-CD-ROM, לא מה-CD-ROM, סליחה, מה-Hard-Disk. ההתקנה כבר עולה מה-Hard-Disk. זה נראה, נכון שזה נראה אותו דבר, רק זה, אם תשימו לב, יש הבדל שפה הוא לא רושם אינסטולר, משהו כזה. אז זה נראה ממש דומה ל... התקנה עצמה להתחלת ההתקנה, אבל זה לא אותו דבר. כי גם התחלת ההתקנה מעלה את ה-VMware, את ה, כמו שאמרתי, את ה-Live CD שלו. אוקיי, אז ייקח לזה באמת עוד... אני אעצור את הוידאו, למעשה ייקח לזה להריץ ככה ברקע כמה דברים, אתם רואים שהוא עושה לואודינג וכולי. אז נחכה בערך עוד איזה... אני אעצור את הוידאו ונחזור עוד מעט. אז המכונה עלתה, ואז אנחנו רואים למעשה את המסך הזה. עכשיו אתם רואים שפה למעשה אנחנו קיבלנו כתובת מ-DHCP, אנחנו לא נרצה את זה, זה שרת, ושרתים לא עובדים עם DHCP, לא שהם לא יכולים טכנית, פשוט לא מקובל שהם יעבדו עם DHCP. עכשיו אנחנו יכולים להיכנס למוד הזה, אנחנו יכולים ללחוץ F2, F2 מאפשר לי, אולי אפשר לראות את זה, כי לא ראינו, המסך הוא קצת מוקטן. אבל אם אני אגדיל את זה, הנה אתם רואים, עכשיו רואים. אני יכול לעשות F12, ואז הוא מבקש ממני כמובן סיסמה ויוזר כמובן לפני שהוא עושה ריבוט, שזה השאטדאון, או F2, אתם פה למטה, Customize System. אני נכנס ל-F2, רושם פה את הסיסמה שנתתי בתהליך של ההתקנה, זה root, עם סיסמה שנתתי. ותוך... שניות, הנה הגיע פה, פה אני יכול לשנות סיסמה, אוקיי?
ופה אני רוצה לשנות גם כן את ה-Network. אז אני נכנס Configure Management Network, Network Adapters. אוקיי, אז יש לי פה ארבעה כרטיסים. איך ארבעה כרטיסים? אם אני בא נכנס למכונה וירטואלית, כאן, לוחץ Edit Settings, הנה ארבעה כרטיסים. 1, 2, 3, 4. אוקיי, אז אני חוזר חזרה למכונה ואני בוחר את הכרטיס הראשון. אתם רואים, הוא היחיד שמחובר, אני יכול לעשות קונקטד לנוספים, אני אעשה להם אחר כך. כרגע אני רוצה פשוט רק לסיים את התהליך ההתקנה, ואז אני פשוט עושה אוקיי, נכנס לפה, משנה את זה לסט סטטיק IP, ופה נותן מה הטווח שנתתי, נגיד 10.0.0, 200 ו-5. סאבנט נשאר אותו דבר, גטווי אותו דבר, אוקיי. ו-DNS Configuration, אני גם, הוא כבר מוקצה, ה-DCP נתן לו. וזהו, אז Enter Change. אוקיי, עכשיו אני עושה Escape. ואז Yes, לא לשכוח לעשות Yes, Y, ולא No. והוא גם מאתחל את הסביבה, למעשה עשיתי שמירה. אתם רואים, והוא החליף פה את ה-IP ל-IP החדש. עכשיו אני רוצה לבדוק, סליחה, עשיתי בטעות Escape. אני חוזר בחזרה F2. אני רוצה לעשות טסט, לבדוק אם הרשת שלי פעילה מפה. אז יש לי פה אפשרות לעשות טסט נטוורק. והוא למעשה עושה פינג. אז אתם רואים פה, אם אני מקבל OK, זאת אומרת שהפינג היה בסדר ויש לי תקשורת בסיסית. אוקיי, פה יש עוד כל מיני דברים, System Logs, דברים כאלה שזה כרגע לא רלוונטי לסרטון, אז בעיקרון אנחנו השלמנו את ההתקנה הבסיסית של vSphere.